ננסה קצת לסכם את המאורעות שקורים עכשיו. אנחנו מקווים שבעזרת השם כבר הטילים ייפסקו, לא יצטרכו לעשות מלחמה בנגב, זה לא פשוט. אבל יש לנו תזכורת, אמרו לי שהיום בלילה, זאת אומרת, בלילה שעבר, הייתה רעידת אדמה של 4 ריכטר, 4 בסולם ריכטר. אמנם לא הרגשנו את זה, כנראה ישנו, אבל זה לא פשוט. זה תזכורת. מדרש בתהילים אומר, מדוע באה רעידת אדמה? 4? לא הרגשנו. זה עד 7, נכון? לא, זה היה 4. 4 זה כזה לא כל כך נורא. לא? לא. ברוך השם שלא לא, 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 לא קרה דברים רציניים. לפחות אתה שמענו על דברים רציניים. למה אני חושב את זה? הייתה לוויה של ילד ערבי שנרצח. כן? כן. מדוע? יש אומרים שהערבים הרגו אותו. למה? בגלל שהוא היה... חתיכות. מה? חתיכות. לא. הם שחטו אותו, לא? אני לא יודע מה עשו לו. אתה רגע... אני לא יודע. יודעים אמור... לא עושים את זה. מה? יודעים לא עושים את ודאי שיודעים לעשות את זה. הם אומרים שהרגו אותו בגלל שהוא היה הומו. אז זאת אומרת, זה נורא ביום. למה? זה כתרוג גדול עלינו. אם הערבים אכפת להם החטא הזה, איך יכול להיות שלנו לא אכפת החטא הזה? והמדרש תהילים אומר, המדרש תהילים אומר שרעידת אדמה בא בגלל החטאים האלה, כיוון שהוא אדם שהריד את עצמו שלא במקום, כשאדם עושה מעשים כאלה, אז באופן טבעי אדם זה מתרגש, אז אדם ריגש את עצמו שלא במקום, אז אדמה מתרגשת. זאת אומרת שאנחנו צריכים להבין שכאן יש משהו שאם זה נכון, מה שהם אומרים שהערבים הרגו אותו בגלל שהוא חוטא, אז כמה זה מחייב אותנו? גם המילה ערבים, היא מזכירה לנו את המילה ערבים, ערבות, גרנטיה. אנחנו חייב, ישראל ערבים זה לזה. אם אנחנו רואים שערבים אכפת להם דבר כזה, ואנחנו לא, אז הכתרוג גדול מאוד. בדיוק בימים האלה שאנחנו נמצאים במצב של כתרוג על החטא שלא מכינו, אם אצל, אני חושב שזו הסיבה שהקדוש ברוך הוא מראה שכל הארץ רועשת. הערבים בכל הארץ עכשיו לא התחילו להתעורר ולעשות לנו בלגנים כדי להזכיר לנו את זה. אסור להתעלם רגע אחד ממה שקורה כאן. וזה, אני חושב שצריך לצרף את זה לאסונות שקרו לנו. אסונות שחטפו לנו את השלושה הצדיקים האלה ורצחו אותם. זה דבר אחד. דבר שני, שכל הדרום סובל עכשיו מירי טילים. דבר שלישי, שבכל הארץ הערבים משתוללים. יש נפגעים בכל מיני מקומות, הערבים הישראלים משתוללים עכשיו. כאילו זאת אומרת, ורעידת האדמה פיזית, רעידת האדמה פיזית מסמלת לנו שכאן מתחוללת רעידת אדמה רוחנית. אם אנחנו לא עושים מה שצריך לעשות, אז הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו בצורה כזאת. ולכן חשוב מאוד שנפקח את העיניים ונראה מה אנחנו יכולים לעשות פה. זה נושא מאוד חשוב. אני חושב שצריך אולי לפרסם, לחנך את הציבור. אנחנו דיברנו אולי לעשות סטיקרים, אני לא יודע אם זה חכם או לא, אנחנו צריכים לבדוק את זה, צריך לשאול אנשים שיותר מומחים איתנו. אנחנו רוצים לעשות סטיקר, הסטיקר ככה, אני גאה שיש לי משפחה, אישה וילדים, כדי נגד מה שהם התחילו לפרסם בעולם רחמן הנצלן, שאפשר לעשות משפחה עם משפחה לגמרי שונה ממה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ברוך ברא את העולם זכר ונקבה, וככה זה נקרא אדם. כתוב בראשית, מפורש, שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, מה זה אדם? זכר ונקבה ברא אותם, כתוב, שזה נקרא אדם. אני אקרא לכם את הפסוק, בלי זה זה לא אדם. כי אדם הוא, כמו שהזוהר אומר, שאדם הוא רק חצי. כל יצור הוא חצי, הזכר הוא חצי, וגם אנחנו יודעים את זה גם בטבע. כל הבריאה בנויה בצורה כזאת. הצמח לא יכול לצמוח, פרי לא יכול לבוא לעולם בלי שיש לו פולן מהזכר והעלי שזה בא מהנקבה. הבהמות, הכל בא, לכן אפילו המציאות של האדם כתוב כך. יש מה? כמה חיות בעולם שהם לא, זה רק יש מקום שיש חוטאים. זה נורא. המקומות האלה שאנשים חטאו, גם הבעלי חיים חטאו. הם רוצים להביא ראייה הפוכה, הם אומרים, תראו שגם בעלי חיים חוטאים. זה לא, זה רק שם, באותם מקומות, שהאדם חוטא שם בעלי חיים חוטאים, כמו שכתוב בפרשת נוח.
שגם הבעלי חיים היו צריכים למחוק. שאומר, שואל נים חזל, בשמה? נים חזל, כיוון שאדם חטא, גם הבעלי חיים חטאו. למה? כי כל הבריאה מושפעת. אדם שחוטא, למה כתוב, אוי לרשע, אוי לשכנו? אוי לרשע, אוי לשכנו, למה זה כל כך חמור? כי אדם שעושה חטא, הוא משפיע על הסביבה שלו. גם להפך, צדיקים משפיעים על טוב לצדיק, טוב לשכנו. אנחנו רואים שקורח, היה לו שכנות עם, עם שבט רובן, אז הוא החטיא את ה-250 ראשי סנהדרין. כך כתוב פה, הלשון, אצל האדם, כתוב כך, ויברא אלוקים את האדם. מה האדם? בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו. איך? זכר ונקבה ברא אותם. רק אם יש זכר ונקבה. ויברך אותם אלוקים היום פרו ורבו. ומילאו את הארץ ובשבועה. ושכל המטרה היא להמשיך את ההיסטוריה. לגדול ולפתח את העולם. איך אדם מפתח את העולם? רק דרך משפחה. ברגע שהם הגיעו למסקנה כזאת שזה משפחה, זה סוף העולם. ככה לא יהיה המשך. בשביל זה, העולם כולו, העולם החדש, האירופאי, ממש ירד, ירד, ירד. לעומת זאת, רוסיה עולה ועולה. ברוסיה נלחמים נגד החטא הזה. זה מעניין, רוסיה האפיקורסית שהייתה כל כך רשאית, נגד הקדוש ברוך הוא, הבינה שזה לא הדרך. אני זוכר גם שסיפר לי יהודי שעבד ברוסיה, ביקשו משרת החינוך לפני, זה היה סיפור שלפני 20 שנה בערך, כשהקומוניזם נפל. אז הם ביקשו בית ספר ליהודים שם. הסכימו לתת להם בית ספר, אבל אמרו להם בתנאי אחד שתלמדו אותם יהדות. רוסיה הקומוניסטית הבינה שאיבדו את הראש עם בזה שכפו. המערב לא מבין את זה, המערב הולך ומדרדר. המערב זה הגיע לסוף הדרך, לכן מה המערב? זה בסט. אמריקה ואירופה הגיעו לסוף הדרך, לכן המוסלמים משתלטים היום על אירופה. גם אמריקה, כבר זה לא אמריקה. אמריקה יש שם היספנים וקושים וכל מיני צבעונים. הם אומרים שהאמריקה המקורית היה הלבן, שהושפע מהתנ״ך, הושפע מהערכים, היה להם דברים טובים. אמריקה של היום זה כבר לא אמריקה שהייתה. אמריקה של פעם היה אמונה על הדולר, הם כתבו את שמו של הקדוש ברוך הוא בכניסה לקונגרס. הם היו מוסרים. נכון שהרפובליקנים היום מנסים להחזיר את הגלגל אחורנית, אבל הם כבר לא הרוב. הרוב זה כבר תערובת של עמים. תערובת של עמים שמה שדורס גם את אמריקה. ולכן הסמל של אמריקה זה הנשיא של היום. הנשיא של היום הוא נשיא שהוא כבר צבעוני, הוא כבר מעורב. ומעניין מאוד מה שאני לא שם לב לדברים של כאלה, אבל מה אני יכול לעשות? זה יכול להיות שזה קורה. הייתה חוזת עתידות גויה אחת לפני כמה עשרות שנים, כל החיה, ונגה בבולגריה. היא אמרה, הנשיא האחרון של ארצות הברית יהיה כושי. אנחנו אומרים גם סמל, הנשיא לפני אובמה היה בוש, מלשון בושה, שעוד היה בושה לאמריקה. היום הוריד את הבושה בכלל. גמרו את המושג של בושה. בושה זה דבר ששומר על האדם. אפילו אם אדם עוד לא יראה שמיים, אבל יש לפחות בושה טבעית. מסגרת טבעית שהקדוש ברוך הוא הכניס באדם, להתבייש ממה שהוא עושה שטויות. אדם, אפילו אם הוא לא עושה זה מתוך יראת שמיים, אז הוא עושה זה מתוך הרגל וחברתי של בושה. הרגע שזה נופץ, כתוב בגמרא שזה יקרה דמשיחא. הם שברו את כל המסגרות. לכן אומר, רעידת אדמה היום וההשתוללות של הערבים בגלל הנער הזה בא ללמד אותנו שאנחנו צריכים הרבה הרבה חשבון נפש להבין מה עלינו לעשות. ואני חושב שאנחנו צריכים עכשיו לדבר הרבה על חיזוק המשפחה. לכאורה זה כל כך פשוט שזה מינימום. אבל בעוונותינו הרבים, שרת המשפטים נטרפה עליה דעתה והיא קידשה שני סכרים. קידשה. לשון קדש, לא קודש. יש, קדש זה בדיוק הפוך מקדושה. יש בעברית תמיד לעקור, אז אומרים לשרש. ולעקות שורש זה להשריש. בעברית זה ככה, אוהב ואויב. בעברית תמיד המילים הם דומים אחד לשני. כי
כל דבר מתוך ההיפוך שלו, אתה מכיר את המשמעות שלו. לכן קודש וקדש זה שני דברים סותרים אחד את השני. לא יהיה קדש, לא יהיה בישראל. זאת אומרת, קודש זה הפוך, זה מופרש לטובה, לקדושה. קדש זה מופרש לרע, לחטא. אז זה בדיוק מה שקרה עכשיו. הם קוראים לזה קידושין, רחמנא ליצלן. לקחו את המילה הזאת ותימו אותה. אבל באמת זה צריך לקרוא לזה קדש ולא קידוש. אז זה מה שאני יכול לסכם את מה שקורה היום. השם יעזור שכבר יהיה שקט בעם ישראל, אבל נשים לב, יותר משלושה שבועות, מהרגע שהיה מצד התועבה עד הרגע, עד הבוקר, אין שקט בעולם. אני לא יודע מה שעכשיו בצהריים, אבל בעזרת השם נתפלל שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, יפתח את עינינו ונעשה את התשובה. אבל הרעידת האדמה בלילה הדאיגה אותי בגלל הנקודה הזאת, שהקדוש ברוך הוא אומר, אתם לא מבינים, אני אוסיף לכם עוד תזכורת. המדרש תהילים אומר שזה בגלל זה זה בא, בגלל החטאים האלה ברעידת האדמה. זאת אומרת, נתנה לנו תזכורת של חטיפת הנערים, ששלושת השמות שלהם ביחד יצרו את המילה גלעד, יעקב ואייל, כדי שנבין שזה עונש על זה, הם היו קורבנות ציבור של כולנו שלא מכינו. אחר כך, מה שקורה בדרום, בנגב זה יותר גימטריה ככה, מתח זה גם גימטריה של החטא, מתח, מתחי טילים, מתח לבד זה גימטריה, בנגב עוד פעם הגימטריה של הדבר, עוד פעם לא שמנו לב, עכשיו כבר בשערי ירושלים ובכל מיני מקומות אחרים הערבים משתוללים. הקדוש ברוך הוא הראה לנו עוד יותר, שבדיוק רצחו את הנער הזה בגלל שהוא חוטא, דווקא בזמן הזה שהקדוש ברוך הוא אומר, תראו, אתם צריכים לעשות תשובה, הנה הערבים כל כך אכפת להם את זה שהם הרגו אותו. כבוד המשפחה, הם טענו שזה כבוד המשפחה, טוענים שההורים שלו הרגו אותו. כי זה לא כבוד המשפחה שהוא יהיה כזה חטא במשפחה. אז כתרו גדול מאוד. כמו שהיה בזמן שלחמו נגד מואב. אם אתם מכירים את הסיפור במואב, יצאו למלחמה נגד מואב, והוא שחט שם את הבן הבכור, והיה כתרוג על עם ישראל. הוא שאל שם, למה הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל? אמרו לו, בגלל שיש עקידת יצחק. שאברהם אבינו, אז הוא אמר, אני אקח את הבן הבכור שלי, כך הוא לקח את הבן שלו, והקריב אותו לקדוש ברוך הוא, אז היה כתרוג על עם ישראל. לפי פשט אחד בחז"ל, שם הפירוש השני זה, הוא לקח את המלך של אדום ושחט. אז בגלל זה מלך אדום כעס עליהם ונסוגו. השאלה, אבל חז"ל, אחד מהפירושים של חז"ל, שהוא הקריב את הבן שלו, הוא אמר, כמו שעם ישראל, יש לו את הזכות של אבות שהקריב, אברהם אבינו את יצחק, אני אקריב את הבן שלי לקדוש ברוך הוא, וזה היה כתרוג. אז לכן אני מרגיש שפה מצטברים כל הזמן טלפונים מהקדוש ברוך הוא. אבל שאנחנו לא יודעים להרים את השופרת, הקדוש ברוך הוא מטלפן. וגם המילה שהייתה של המבצע, שובו בנים, זה בת קול כל פעם. נכון שהשם היה שובו אחים, אבל הזוהר הקדוש אומר שכל יום ויום, כמו שיש בת קול יוצאת מהחורב, מאחרי זאת הוא אומר, אוי לבריות מלבונה של תורה, יוצאת גם בת קול כל יום, שובו בנים, חזרו בתשובה. ופה הסיסמה הייתה שובו אחים, ממש דומה מאוד לסיסמה הזאת, זה כאילו בא לומר לנו שובו. שובו בתשובה. אם אנחנו לא חוזרים בתשובה, אז זה צער גדול לשכינה. אנחנו צריכים לעשות כל מה שאפשר לעשות, ולדעתי צריך עכשיו להרבות ולהסביר חשיבותה של המשפחה. אמרתי שאולי נעשה סטיקר, אני מקווה שאנשים ישימו את זה למכוניה שלהם, סטיקר. אני גאה במשפחה שלי, באשתי ובילדיי. שאדם צריך לדעת שאישה וילדים זה המשפחה, ולא צורה אחרת של משפחה. כל מה שהם עושים היום זה... אתם יודעים שיש אנשים שיש להם משפחה חתולים, למשל צוואה. אני יודע מצוואות משוגעות. אדם היה עשיר, עשיר צוואה, שכל הכסף יטפלו בחתול שלו. כל הכסף נועד בשביל החתול. לאן האנושות הידרדרה? לאיזה טיפשות הגענו? כל זה בא ללמד אותנו שאנחנו צריכים לתפוס את ההיסטוריה לפני שיהיה מאוחר.